בין חיילים בצבא תמיד יהיה עזרה, תמיד יהיה סיוע. תמיד ידעתי שיהיה שם מישהו שיבוא, יעזור לי, יוציא אותי מצרה. ואני ידעתי שאני אוכל גם לתרום את מה שיש לי ולעזור לאחרים. בגיל 16 התנדבתי במד"א, וכשהגיע הזמן לשרת בצבא, בחרתי בקורס פרמדיקים כי ידעתי שזה ייתן לי את המקום לעזור לאחרים, להציל. ביוני 2006 פרצה מלחמת לבנון השנייה, והגעתי ליחידת פלסר 401, פלסר שריון. קיבלנו פקודה של איסוף מידע שיוכלו לעבור בשלום. נכנסנו רגלית, ואני זוכר שהלילה הראשון הגענו למטע זיתים באזור קנטרה. היינו צריכים להיות במטע הזיתים הזה במשך יום, וברדת החשיכה התחלנו לנוע שוב. והכיוון היה לחצות את ואדי סלוקי. איתי היה צמד ברזל שלי, שמרנו אחד על השני, ונהיינו חברים מאוד טובים. 5:30 בבוקר בשבת, איתי בעצם בא ומקים אותי בשקשוק. אומר לי, קום, יש פצועים. ואפילו לא חושב, אני כבר באוטומט. עם הקסדה, עם הציוד של 30 קילו על הגב, מתחיל לרוץ. אנחנו מתחילים לעלות על הר שהוא בשיפוע, ואני מתחיל להאט. ואיתי רואה אותי, והוא מסתובב, והוא אומר לי, תוריד את התיק. והוא שם את זה עליו, עם כל הציוד שהוא לוקח, הוא שם עליו את התיק הרפואי שלי. הוא מתחיל לגרור אותי למעלה במעלה ההר, ואומר, יאללה, קדימה, אתה יכול. אז אנחנו מגיעים לפצוע. באותו רגע, אחד המפקדים צועק לי מאחורה, חבר'ה, תרדו למטה. ואני זוכר שירדתי לברך אחת, איתי עומד מולי, שמעתי שריקה, צלצול גבוה כזה. אני רואה את איתי נפגע, על ידי טיל, המפקד שצעק. מקודם בא אליי ואומר לי, אם אנחנו לא יוצאים מכאן עכשיו, הלך עליהם. אנחנו מעלים את איתי על האלונקה, ואני בודק לו שוב את הסימני חיים, ואני רואה שאין כבר איתי, שהוא נהרג. ואנחנו מתחילים לרדת בהר עם האלונקה, עם איתי, ואני מתחיל לבכות. אחד החובשים שלי בא אליי, ואומר לי, אנחנו צריכים אותך, אתה הפרמדיק שלנו, כי יש עוד פצועים שיורדים מההר. בעצם חוויתי 24 שעות של טיפול בפצועים, תחת אש, תחת פיצוצים של ארטילריה מאחורה, מטס מעלינו. מגיע אליי חייל צעיר, נשרף בתוך הטנק שלו. הוא כבר לא איתי, הוא לא בהכרה. אני מצליח להכניס לו צינור לקנה ולהנשים אותו ולהברר אותו. וראיתי את הצבע שלו חוזר, וראיתי בן אדם שהוא בעצם חוזר לעצמו. באותו יום, ב-24 שעות, טיפלנו ב-60 פצועים. מי שיכולנו להציל, הצלנו. אבל את איתי, חבר שלי, לא יכולתי להציל את זה. וזה הפציעה שלי. אני פצוע נפש. בשבילי זאת הייתה סגירת מעגל. למצוא אותך ולדעת שאתה שלם. מה שסיפרו לי זה שהגעתי, שפינו אותי מהטנק, בעצם הגעתי לתא הגד, ואנשים, אנשי צוות הראשונים לא רוצו לטפל, כי אמרו חבל על הזמן, הוא בכלל לא מגיע לבית חולים בחיים. החלטת לטפל בעצם כנגד כל הסיכויים, כי הרופאים אמרו שאין סיכוי. ואתה החלטת שגם אם יש ולו סיכוי אפסי כלשהו, אתה מנסה. בן אדם כמוך, זה בן אדם שאני חייב לו הכל. זאת אומרת, זה שהתחתנתי, וזה שיש לי ילדים, וכל הצלחה שלי בחיים, יש לך אחוזים בזה. אני ידעתי שאתה בצרה, ושאני יכול לעזור לך. ואני מרגיש שזו הראות האמיתית. אני הרגשתי אכזבה גדולה כאשר איתי נהרג. והיה לי מאוד קשה, היה לי מאוד עצוב עם עצמי. זה היה אירוע טראומטי, שגרם לי לחלק מהתחושות שאני מרגיש היום, בפוסט-טראומה. ואני גם יודע שהמפגש שלי איתך החלים אותי באיזשהו מקום. וזה שכן הצלחתי להציל אותך. עצם זה שאתה נמצא כאן היום איתי, ושאנחנו יכולים לדבר, נותן לי את החוסן והחוזק להתמודד גם עם חסרונות שאני מרגיש.